את הבית באזור גיל 25, אמיתי לגמרי, אבל בגלל סיבה ספציפית. אני נדהמתי לגלות שכשאבא שלי בא לצחצח שיניים, באיזה בוקר אחד ראיתי אותו פתאום בוחר במברשת שיניים אקראית. במצחצח, כאילו מגוון בצבעים. והוא אומר לי, מה, אכלנו אותו דבר? כשאתה ילד, אתה לא יודע איך להתלבש, אתה לא יודע איך נכון להיראות, אז מי קובע בדרך כלל איך תיראה ואיך תתלבש? כן, האוטוריטה בתחום הפאשן, וזה אימא כמובן. כשהייתי בכיתה ח' למשל, אני זוכר שהתחילו שינויים בגוף. הדבר הכי מביך בעולם שהגוף שלך משתנה, פתאום צמח לי שפם כזה. עכשיו, לעוד ילדים בכיתה צמח שפם, לא הייתי איזה משהו, עיוות של הטבע. הם גילחו את זה. עכשיו, אני מתתי לגלח את זה, רציתי להוריד את זה, זה היה נראה לי כזה לא יפה. אמרתי לאמא שלי, אולי אני אגלח את זה, והיא אמרה לי, בשום אופן לא, תקשיב, זה נהדר, זה יפה, זה נפלא. עד היום בתמונה של כיתה ח' רואים כזה ילד, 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 חייל טורקי. הייתי ילד חנון ולא מקובל, ואימא שלי אמרה, חייבים לפתור את העניין הזה. מה היא עשתה? היא שלחה אותי ללמוד לנגן באקורדיון. אמיתי לגמרי. עכשיו, זה לא היה חסר היגיון, כי בדור שלה, מי שניגן באקורדיון, היה תמיד מסמר המסיבה. בדור שלי זה היה וידוא הריגה של המעמד החברתי שלך. כמו לבוא עם שלט, הפוך ללא מקובל מיד, שאל אותי כיצד. הייתי חנון ולכן לא מקובל, ולכן גם חטפתי מכות. תקשיבו לי, איזה מכות ילדים הכניסו לי, וזה גם לא בתור לאמא שלי, זה מאוד עצוב. אז מה היא עשתה? היא שלחה אותי לחוג קראטה, שם חטפתי מכות ממקצוענים. כאילו, אנשים שעבדו על התנועות.